לאן אנחנו הולכים, מי אנחנו, מה אנחנו, מה אנחנו רוצים מעצמנו. אבל כאמור, אני רוצה לדבר, לא בהכרח אני מסכים איתו עם כל הדברים, אבל צריך לומר, שלום לרב יגאל לוינשטיין. אני רוצה להקריא 13 שמות. לשר במילואים אייל מאיר ברקוביץ', שם יקום דמו. סמל ראשון, אלמנאו אמנואל פלקה, שם יקום דמו. סגן נתנאל מנחם איתן, השם יקום דמו. רס"ר מילואים צביקה לביא, השם יקום דמו. רב סרן יהודה נתן כהן, השם יקום דמו. רב סרן במילואים דוד מאיר, השם יקום דמו. סרן דקל סוויסה, השם יקום דמו. רב סמל יוסף מלאכי גדליה, השם יקום דמו. רב סרן במילואים איתן מנחם נאמן, השם יקום דמו. רב סרן במילואים משה ידידיה לייטר, השם יקום דמו. סמל דביר לישה, השם יקום דמו. רב סרן במילואים אריה ריין, השם יקום דמו. אלה הנופלים בחרבות ברזל מהמכינה שאתה אחד מראשיה. איך מתמודדים? כמות אינפלציונית. יש גם עשרות פצועים, שאסור לשכוח אותם בבתי חולים. אבל יש גם בשורה אחרת, הצד השני של המטבע, זה שאנשים מבינים את גודל השעה, גודל האירוע, והמוטיבציה להילחם ולנצח לא רק שלא יורדת, אלא אנשים מרגישים שנכנסים במקום אלה שנחסרו להשלים את המשימה. אני רואה שהרוח מתגברת, אתן לכם סימן קטן. ועכשיו זה התקופה שבו מגיעים התלמידים להכיר את המוסד לקראת שנה הבאה, שמיניסטים. כן. חבר'ה שמסיימים שמיניסטים לקראת שנה הבאה. אנחנו מוצפים כמו שהרבה שנים לא היינו מוצפים. יכולים להגיע בשבוע אחד 100 אורחים למוסד כדי פשוט להכיר, לבוא להתקבל לקראת שנה הבאה. אני חושב שיש כאן התעוררות ברמה הלאומית. הגברת לא קלטית שמה? ענבל, ענבל רצפילבו. אני חושב שהיא אמרה דבר גדול. מה שמתרחש בימים הגדולים האלה, העם היהודי חוזר באופן עמוק לעצמיותו, לזהותו הלאומית, הציונית, היהודית, בעוצמות אדירות, ואנשים מרגישים את גודל השעה, לא רק במובן הקטן, במובן ההיסטורי הגדול. ואני חושב שאם את זיהית נכון, לאורך כל ההיסטוריה, כשהייתה זהות ברורה, היו בשוליים אנשים שזיהו בזהות היהודית את הבעיות של האנטישמיות. הם חושבים שכל הבעיות שלנו בעולם וכל ההסתבכות שלנו זה תוצאה של זהות מאוד מאוד ייחודית, מובדלת, כשהיא מעומעמת ומטושטשת, הם חושבים שזה יביא את המזור לכל הבעיות שלנו. ואנחנו יודעים היסטורית שזה עשה בדיוק הפוך. לא רק שזה לא הביא מזור, זה גם רגרסיה, החלשה של עצמנו, והאנטישמיות אף פעם לא פחתה. פינסקר מפורש, כן. יחד. ולכן אני חושב שמה שקורה כאן בימים האלה, בחודשים האחרונים וגם בחודשים הבאים, העם היהודי, בבחינת כמה אלומתי גם ניצבה, העם היהודי זוקף קומה, והשוליים שכל כך הרבה מתעסקים איתם, אני לא קורא... הם לא כאלה שוליים. אתה יודע מה? הרוב היהודי המרכזי הוא לא טיפש, אי אפשר לסובב את האנשים, להסביר להם שאנשים שמסרים את הנפש על העם הזה, על הארץ היקרה הזאת, על העם האהוב הזה, להגיד שכולם אנשים הכי רעים בעולם, אני נראה לי שהאדם הסביר לא יכול לקבל את הסיפור הזה. לפני שאנחנו מתקדמים בדיוק באמת לדברים שנאמרו על אלי, תראה, יש פה 13 שמות. את כולם הכרת. יש בטח... ואתה יודע, ועם הרוח והנחישות וכו', זה שובר את הלב, איך מתמודדים? אז אני אומר לך, אתם הרבנים וכו'. יש עכשיו את הדברים שאמרה בשלושים אימא של ברח לי השם, לא של אחד הנופלים, של אח של אבא, אחד הבוגרים, כן. שהבן שלו, האימא דיברה עכשיו, היום נדמה לי. בן זוסמן? לא בן זוסמן, וואו. טוב, לא. בסדר. מה שהאימא הזאת אמרה, דברים כל כך גדולים. היא דיברה על גבורת האימהות. היא דיברה על גבורה של הנשים.
על האימהות, על, על, על הנשים של הלוחמים. היא אמרה, יש עורף חזק, אנחנו נותנים את הגיבוי, אנחנו מוכנים לשלם את המחיר בגלל גודל השליחות וגודל השעה. אי אפשר להתנחם, אלא אם כן אתה מבין את התכלית הגדולה שלשמה. יש פה פיקוח נפש של העם היהודי. אין ערך לחיי הפרטים אם אין עם שמגב. ספר לך דבר מדהים. יש רמב״ם מדהים, רמב״ם שמספר כך, אומר כך. מה ההבדל בין גלות ולגאולה, לתחייה? מה? משפט אחד אומר. כל ההבדל, ריבונות ועצמאות. כך אומר, מה ההבדל בין הגלות לגאולה? מה ישתנה בעולם? הוא אומר, רק דבר אחד. עצמאות וריבונות. כלומר, יהודים באלפיים שנה לא יכלו להגן על חיים, יהודי יוכלו להגן על חיים. כך הוא מגדיר כל ההבדל בין גלות לגאולה. יש כאן עם חי. יש כאן עם שבעצם הוא קם לתחייה ויכול להגן לא רק על פרטיו, על ערכיו. וזה החידוש העצום. עכשיו, כשאנשים מבינים שעבור זה אנחנו מוסרים את הנפש, יש כוח גם למשפחות. כשאתה מקטין את האירוע, ומדובר על זה נהרג, זה מת, זה נפטר, אתה רק סופר את ההרוגים, באמת אין כוח. אבל יגידו לך, איך אתה יכול... ההקשר, ההקשר הוא... אבל הרב יגאל, אנחנו הרי בחברה הרבה יותר אינדיבידואליסטית. זאת אומרת, רוב החברה הישראלית, היא מסתכלת לפעמים בתימהון, באמת על... על ה... אני לא אומר בתימהון, אני אשנה את המילים. אנחנו שמה כבר מבינים את הצורך, החברה הישראלית הכללית מבינה את החשיבות, כמו שאמר פה רונן, של צבא היבשה, של הלוחמים שמוסרים את הנפש, של הקולקטיב, של האומה, או שאנחנו עדיין, ואני אומר, זה אפשר לקחד, אנחנו לא חברה מגויסת כמו שהיינו בשנות ה-50, ה-60 ואפילו ה-70, אנחנו הרבה יותר מלקולות ומופרדים. זה נוגע לוויכוח שאתה אמרת שהתחיל בשנות ה-90. המגויסות הקודמת התוצאה של הכרח. האם אנחנו יכולים לחיות תחושה של התנדבות והנני גם כשאין הכרחים חיצוניים? אהבת העם, אהבת הארץ, אהבת השם, יוצרים בתוך האדם מחויבות פנימית אל החברה ואל העם שהוא חי, לא בגלל הכרחים חיצוניים, בגלל אידיאל ערכי, בגלל אידיאל מוסרי, שעל לצאת ממך עבור הזולת, עבור המשפחה, עבור הקהילה, עבור העם, זה ערך מוסרי. אנחנו כל הזמן חושבים שאינדיבידואליזם זה להיות עסוק בעצמי, אבל היהדות רואה ביציאה מעצמי אל זולתי, ובמעגלים הולכים ומתרחבים, כשליחות של חיים, כאידיאל של חיים. זה לא מתחיל מהמלחמה, במלחמה זה בולט... אז אני רוצה להראות לך מה היה לפני... אבל, אז אני אתן לך דוגמה. הרי בציונות הדתית, בכל הישיבות שמחנכים, ישיבות, אולפנות, על מה גדילים הצעירים המתוקים האלה? בבת אחד, 30 שנה לא היו מלחמות קריטיות כמו עכשיו, נכון? היו פה סבבים ושם. אבל בבת אחד, כבר קרוב ל-30 שנה, 50% מבוגרי בת אחד, מגמת חיר, זה חובשי כיפות סרוגות. אתה צריך לשאול את עצמך, אוקיי, איך זה קרה? אז הנה, זה מוביל אותנו, אז אני רוצה להראות לך משהו. ורצות לומר, הנני, גם לא בשעת אבל מלחמה. אבל אני רוצה לשאול שאלות גם שיעצבנו אותך. אוקיי. תראה, נראה לך את הסרטון הבא, הוא גם לדעתי מתייחס לאחד הבוגרים, הבוגר מחזור בית שלכם, בבקשה. שיש כאן מכינה, אני מדברת על מכינה בני דוד בלי, שמתוקצבת ב10 מיליון שקלים מכספי המיסים של אח ושלי ושל אישי, שרבנים בה, שמחנכים, אמורים לחנך את הקצונה הבחירה, ובאמת שולחים קצינים ואנשים מדהימים, בעצם מחנכים אותם לשנאת נשים, שמאלנים, להט"בים, חילונים, זה לא, כשהרב לוינשטיין אומר נטייה הומוסקסואלית זה מום מיני, או כשהרב אלי סדן אומר מכניסים לילד כבר בגיל 4-5, שחז ושלום לא יחשוב שצריך להתחתן עם אישה דווקא, זו טרגדיה, סכנה קיומית. אני הכי רציתי להיות החילוני הליברלי שמכיל, מבין, זה אחר, זה זה, אבל אתה שומע את זה ואתה פשוט מצטמרר מהמחשבה שמלכ"ל משרד ראש הממשלה יושפע מהעמדות האלה, ואולי הרמטכ"ל העתידי שהם יצליחו להצמיח, שיהיה לוחם עשוי ללא חת, אבל זה מה שהוא יחשוב על נשים או להט"בים. אני מודה, זה מפחיד.
מכינת אליה, הוא דיבר, ולהזכיר, התוכנית הזאת המקור, הסטאפה ניסתה לעשות תוכנית על בוגר שלך, תת אלוף עופר וינטר, ואחרי זה עשתה באמת תוכנית. וצריך לומר, עופר וינטר, אחד הקצינים המאורחים של הצבא, שמעת מה רונן אמר כאן, הוא לא משתתף במשחק. אז קודם כל להגיד לך, מי זאת הייתה הגברת שדיברה עכשיו? זהבה גלאון, הייתה יושב ראש מרץ. אז אני לא זוכר, אחת אחריה, לא משנה אחת. מרץ, אחרי כל ההתקפות נגד המכינה בעלי, בבחירות האחרונות, קרה דבר מדהים, לא עברה את אחוז החסימה. והקמפיין היה, לסגור את מכינת עלי. זה מראה לך, העם הזה לא טיפה. למה הם רוצים לסגור את אלי? למה זהבה גלאון? למה דרוקר? למה דרוקר אומר שזה מפחיד אותו המחשבה שבוגר שלך יהיה רמטכ"ל? אני גם רוצה להשתכנע שהקול הזה מן העבר, שגם אני חושב שהוא קול מן העבר. אני חושב שמשהו השתנה. אני רוצה שתשכנע אותנו למה זה באמת השתנה אחרי המלחמה. עכשיו אנחנו במצוקה, התאחדנו. לא, זה לא מה שאמרתי. אתה שאלת אותי על עכשיו. אני חושב שהוויכוח העמוק בחברה הישראלית לא נעלם. הוא כרגע נדחק הצידה בעקבות האירועים. האיום הקיומי שם את המחלוקות העקרוניות הרוחניות בצד. אבל שאלת מדינת ישראל וזהותה היא שאלה קיומית בתוך חברה הישראלית לגבי עתידה, לא לגבי העברה. עד היום המשותף היה המשותף של האיום הקיומי, מקום מקלט. ארץ ייעוד, כלומר לאן פנינו מועדות הלאה, זו שאלה שבתוכה החברה הישראלית היום מתכתשת במובן העמוק. אז אלה דוגמאות קצה, אבל אני מסכים שיש לא רק אנשים כאלה, הרבה יותר נורמטיביים, שחוששים שהמדינה עם זהות יהודית היא איום על הפרט, על האינדיבידום. כשהיהדות עצמה היא כולו רצון להעניק ולתת. אז זה שהם יש להם פחדים של איסלאמיזציה, שיהדות זה איסלאם, זה חמאס, כל מיני דברים מדומיינים. בסדר, אני לא יכול לסלק דמיונות, או שנשים, רואים את כל האימהות האלה, רואים את כל האנשים שהבעלים שלהם נהרגו. אז המפגינים האלה שעשו את מצעד השפחות, שיכניסו את כל הנשים למטבח, כשמסתכלים על הנשים האלה, זה נשים של מטבח, זה נשים של השראה, זה נשים של רוממות, זה נשים שהחברה צריכה להיות גאה בהם. אז בסדר, יש שוליים שחוששים מזה. אני לא... הם חוששים, אני אגיד לך ממה עוד הרב יגאל. אני אגיד, אנחנו פותחים פה את הכל. הם חוששים, אני מניח שחלק זה היה גם התבטאויות עבר, וחלק מזה נניח, מה העמדה לגבי נשים לוחמות שראינו שהיה, לפחות בגבולי, בגדודים המעורבים. הם רואים בך... אני מניח, חלק מהעניין, בך ובבוגרים, איום, כמו שאמרת, על אורח חייהם. למרות שאתה לא מבקש להם על אורח חייהם. למה הם כל כך חוששים לך? הרי אתה לא הולך לכפות על מישהו לקיים תרי"ג מצוות ולשמור כשרות או לאכול כשר. זה לא הביזנס שלך. אני אומר עוד פעם, אני לא חושב שהם תופסים אותי, או את הרב סדן, או את המכינה באופן אינדיבידואלי. אני חושב שמה שהם חושבים על הדעות של מדינה יהודית, זה מה שמפחיד אותם. כיוון שאנחנו מייצגים כמוסד אנשים ותלמידים וזה, אז הם תופסים אותנו בתור טריגר כדי להתנגח בנו. אבל אני חושב שהנקודה הזאת היא נקודה, כשאתה מפחד ממשהו, אתה עושה לו דמוניזציה. והדמוזינציה מזינה את עצמה. הרי אף אחד בעולם לא שאל אותנו, לעולם, מעולם, בשום ערוץ, לא שאל אותנו מה אנחנו חושבים על גיוס נשים. מה אתה חושב על גיוס? אז אני אגיד לך בדיוק מה אני חושב. כן. אף אחד מאיתנו לא אמר שום דבר לגיוס נשים. יש בציבור הדתי ציוני ערך שנקרא צניעות ויראת שמיים. זה ערך יקר שנוגע לזהות היהודית. וכשאנחנו עומדים מול השאלה לאבד את הצניעות ואת יראת שמיים, ויש אפשרות לתרום למדינה דרך שירות לאומי, אנחנו מעודדים את הבנות שרוצות לשמור על הצניעות ויראת שמיים, לעשות דרך שירות את השנתיים שהן תורמות למדינה, שעשו את מקום שלא יפה. ואלה שבכל זאת... אז הם הולכות לצבא, הרי אף אחד לא התנגד, הדברים הם לא... בכלל הוא לא על היכולת, ולא על הכישרון, ולא על התרומה, ולא על שום דבר. יש עוד סל ערכים נוסף. שאנחנו... תראה, יש לנו מדרשה לבנות שלומדות 120 בנות כל שנה. זה בנות שנותנות את הנשמה למדינה. רק הן עושות את זה בשירות לאומי. היום
אתה יודע בדיוק, כל הארץ הזאת צריכה עזרה באורך ובכל מקום. הן תורמות את הנשמה, כיוון שערך הצניעות וערך היראת שמיים הוא גורם קריטי שיש לו השלכה לדורות הבאים, והאימהות האלה, הם ידאגו להעמיד את הדורות הבאים בתורה וביראת שמיים. זה דבר שבנפשנו. אוקיי, אז להגיד שאנחנו בציבור שלנו מחנכים, שבת שרוצה ללכת ולשמור על הדברים האלה, זה דבר שלישי? מי אומר אחרת שכל בת תעשה מה שהיא רוצה? אם בעל רוצה... רק מה שרוצים לעשות, דמוניזציה. אני מסכים, מותר לך להחזיק בעמדה הזאת. גם לא, אני... גם אני אומר, רק חייבת גם, אבל... גם בחורות יכולים ללכת לצבא, אם זה מה שהם רוצים. אני רק חייבת לא אבל... אומר, ל... הוא לא עושה כלום. כן, אם בעל. אבל חייבת להעיר שההנחה שכשנשים דתיות בוחרות ללכת להתגייס לצבא, הן בוחרות באופציה הפחות צנועה, אני חושבת שזה מסר שהוא לא נכון, במחילה. אני אסביר, אני אסביר. יש לי בנות, יש לי בת חיילת, ויש לי בת שהיא מילואים ניקית. זה נכון שהן היו, במקומות שאליהן הן הגיעו, הן היו חריגות, הן היו הדתיות היחידות, ביחידות אליהן הן הגיעו. הן הצליחו לשמור יפה מאוד על הערכים שלהם, על האמונות שלהם. לא רק שהם הצליחו, הסביבה שהם היו בה נהנתה מזה, למדה מזה, ואני חושבת שזה יצא חיבור מאוד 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 חזק עם את יודע, עם כלל עם ישראל. יש לזה ערך גדול. לבנות הדתיות יש ערך מוסף, ויש להם איכויות שהן חייבות להיות בצבא. חייבות להיות, הן יכולות להשפיע, בדיוק כמו שאמרת, שלנשים יש עוצמות ויכולות, והן מחזיקות את עם ישראל בסופו של דבר, בהרבה מובנים, גם בצבא יש להם יכולת אדירה להשפיע. השאלה היא לעולם, היא ההדרכה הציבורית ומי היוצאים מן הכלל. גם הרב גורן, ששאלו אותו את השאלה הזאת, ההדרכה הכללית שלו, שרוב הבנות שהלכו לשירות צבאי, הרוב, לא עמדו בשאלה הקריטית הזאת של שאלת דתיותם והעצניות שלהם. כששאלו אותו ברמה האישית, בת שאלה אותה, אני חזקה, עם אופי חזק, מחוברות חזקה לקדוש ברוך הוא לזה, האם אתה אומר שגם אני לא יכולה לומר? את יכולה ללכת. זאת אומרת, השאלה היא תמיד שאלה ציבורית או אישית. המחשבה האינדיבידואליסטית שכל אחד עושה רק מה שהוא עושה, כאילו זה לא נכון. גם הבנים, רובם בוחרים ללכת לשירות להסדר, ולא למכינות ולא לשיבות. והסיבה אחת ויחידה. הקושי הגדול לשמור על יראת שמיים כאינדיבידואלית, בחברה חילונית, לאורך זמן ארוך, היא משימה פשוטה שהפרטים מתקשים. ההסדר זה המערכת הכי טובה שנבנתה, והיא נבנתה בגלל שאלת יראת השמיים. את רואה שאפילו הבנים שלומדים בישיבות ולומדים מתכוננים בני הצבא, היחס הוא שתדעי את הנתונים. להסדר הולכים בכל שנתון 4,000 בחורים, למכינות הולכים 1,000. כלומר, פי 4 הולכים, בגלל שמודעים לקושי. מעבר לזה, המחיר של אובדן הדרך לאורך השירות לבחורים, ויש לבחורות, אני יודע, אני מכיר את הסטטיסטיקה של הבנים. לא פשוט. אנחנו יודעים שכחברה דתית, שבסוף הייעוד שלנו, כיהוד יהודי, ללכת להיאבק על הקיום ולאבד את הזהות בדרך, זה שאלה קשה מאוד, זה התמודדות קשה, אנחנו מול העולם החרדי, שבאופן קטגורי אומר, זה לא אפשרי. אנחנו מנסים לעשות את השילוב, כי כישלום זה אמירה טוטלית של הפרדה. או חילוניות, או חרדיות. הניסיון לעשות את זה ביחד, הוא צריך להיות בשיקול דעת, מתוך אחריות. אם נצליח קולקטיבית, לא אינדיבידואלים שמצליחים יחידי סגולה, שיודעים לעשות את המהלך הזה, אז זו בשורה לעם ישראל שאפשר לחבר את הקודש והחול. אבל אנחנו לא יכולים לקחת דוגמה מפרטים חריגים שבאמת הם אנשים יוחדים. יש היום אבל הרבה יותר ויותר בנות. אני אומר... זה לא, כדאי פשוט להכיר. המסות היום בצבא של בנות דתיות הן הרבה יותר גדולות והרבה יותר קל להן. המסה יותר גדולה, ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו וכדאי לבדוק את זה. נתון שאני מנסה כבר הרבה שנים לבדוק. מה המצב אחרי השירות הצבאי? יותר... בנות יותר חזקות. זו שאלה גדולה, אסור להתעלם ממנה.
אני אגב, אני אגיד לך מה, זכותך להחזיק בעמדה הזאת, וזה בסדר גמור, ואנחנו, את לא חייב להסכים עם בעל ואש וכולי. העניין הוא שמותר לך להחזיק בעמדה הזאת, ואי אפשר לה, בגלל שאתה מחזיק בעמדה הזאת, לפסול אותך, תבין? וזה הבעיה שלי. אני קודם כל חושב שגם אתה עברת איזה תהליך גדול, אני, ואנחנו שוחחנו בהבנה שלה, גם של החברה, גם של החברה, מה שקרה, אלה שאינם בדיוק בדתיים שהולכים לאלי, יש הרבה מאוד מסורתיים. וזה, ואתה זוכר, אמרתי לך, וזה העתיד של עם ישראל. הוא לא נמצא באלה דווקא עם הכיפה, הם אלה בלי הכיפה שבמלחמה עכשיו רוצים את, את היהדות. לחבר את כולם לחללית האם. אבל הנה, רונן, הוא לא מהציונות הדתית, הוא גם רוצה לשאול שאלה, או להעיר הערה, כן, רונן. כן, אני רוצה להעיר הערה, כי אני, כי שאלת שאלה, אתה העלית פה שאלה, שאלה מאוד משמעותית לחלל, במה מפחדים, ואני לא מתכוון לקבוצות שוליים, ואני גם לא מדבר מגרוני, אני מדבר כאחד שעבר, היה דור המעבר. כשאני נכנסתי לצבא, תיקח לדוגמה את סיירת גולני, כמעט כולם קיבוצניקים. גיור אינברים כאלה. היום הפוך. אבל מה החשש? ואני מדבר... מי ידיע? מהניסיון של הצבא, וגם כאלה שקשורים לצבא. זה לא החשש העיקרי. החשש העיקרי, ואנשים לא אוהבים לדבר על זה, זה למי הם ישמעו ביום פקודה. זה החשש האמיתי. אבל הייתה, היה... טוב, לא חשוב, אתה יכול להצדיק את זה, אבל אני אומר לך, מה החשש? זה קשור גם לקידום. קצינים כאלה עד דרגה מסוימת. אתה חושב שאופר וינטר לא קודם בכוונת מכוון? א', בטוח שהוא לא זה, אבל לא מהסיבה הזו. מסיבות אחרות שדווקא הסיפור הזה שאנחנו מחפשים את אלה שיחתרו למגע, יוזמה, זה קצת מפריע בעיניים לכל אלה שניהלו את הצבא בתקופות האחרונות, אז הוא לא איתים בעיניים. אבל השאלה שלמי זה, אני אומר, גם את התפקיד האחרון, עשיתי בפיקוד מרכז, אז הייתי שם. לא מעט חיילים לא נתנו להם להשתתף בפעולות מסוימות, באזורים רגישים, חיילים מהציונות הדתית, שמה זה לא יתאים, ויש כאלה מקומות כמו בית מסוים בחברון, ו... לא שיתפו אותם, על מנת לא להקשות. אבל גם מאחורי זה בשיחות של המסדרון יש, האם הם ישמעו ביום פקודה. וזה החשש האמיתי של הציבור החילוני. אני לא מדבר על הקצוות. לא, אבל אני רוצה... בצורה מכוערת. אני רוצה להפנות את זה לרב יגאל. הרי אני ראיתי אתכם בהתנדבות, ישיבות הקו ואת המכינות. יצאו מעצמו, לא המכינה שלכם, יצאו בריקודים עם ספר תורה. אתם קראתם לא לסירובי פקודה. אחרי שראית את התשעה חודשים האלה, לך תדע, נגיד תעלה ממשלת שמאל, ואתם תקראו, הפעם אתם תמשיכו להיות כמו בהתנתקות, תגידו, אני חושב, אז אני אגיד לך איך אנחנו עובדים. הראש שלנו זה עבודת השם. אנחנו לא עובדים אצל השמאל, ולא אצל הימין, ולא אצל ביבי, ולא אצל גנץ. אנחנו לא עובדים אצל אף אחד. במובן הזה, התורה ציוותה אותנו שפיקוח נפש של העם, הוא דוחה את כל שאר הדברים. אנחנו מחויבים לשמירה, הסיבה שלא סירבו, זה לא בגלל אלה נגד אלה, אלה נגד אלה. יש פה עם שחזר לארץ, עם חפץ חיים. פיקוח נפש, עזרת ישראל מייצר, יש מצוות מהתורה. זה דיני נפשות של הכלל. מי משחק עם דיני נפשות של הכלל? כל הדיבורים האלה זה דיבורים מתודעה חילונית, שבכלל לא מבין את צורת החשיבה שלו, אין לי שום טענה אליהם שלא מבין את הצורת הזה. אני יכול להסביר איך אני חושב, אבל אצלנו, עם ישראל וההיסטוריה, והמשך קיומה של מדינת ישראל, זה מצווה גדולה מן התורה, פיקוח נפש על הכלל, דוחה את הכל, כולל את חיי היחיד, שזה לא מוכנים למסור את הנפש. הרב איגו. אז עכשיו השאלה, כן יסרב... את נשאר... לא, לא, אני חייב... שמסרב פקודה עושה עבירה דאורייתא. אני אומר, הרב איגל, כבר לא יכול להוכיח כמה הוא נאמן וכולי, אני פשוט זה... הוא אמר אותו, זה לא יודע. אני יודע, זה לא יעזור. כי מה שהם מפחדים באמת, מה שהם מפחדים באמת... זה הבעיה. זה בגלל שזה הזהות. עכשיו, במקום לבוא ולהגיד, בואו נשב ובאמת נפרק ונדון על הזהות. אז אומרים, אנחנו, הרב יגאל הוא... לא לגיטימי. הוא אויב. נצא להפסקה, ונשאר, יהיה לנו עוד איזה דקה, שתיים עם הרב יגאל, ואז נתקדם בתוכנית. בבקשה. תן לי להגיד. חזרנו עם, אנחנו עם הרב יגאל לוינשטיין, ראש מכינת בני דוד, אלי. תראה. התחלנו אני רוצה כן מילה אישית שלך. איבדת המון תלמידים במהלך השנים. תן לי, מה זה עושה, מה זה,
איך ממלאים את החלל בנפש. כי מורה הוא גם קצת כמו אבא. וכל אחד כזה זה עוד, איך, איפה, באמת, תראה לי כבר, תעזור לי, איך ממלאים את זה? איך שמים את הרובה? צריך להיכנס קודם כל לכאב עד הסוף. לברוח מהכאב ומהבחורים ומנפילתם, זה לא הדרך. אלא הפוך. לקחת את הכאב, להבין את גודל המחיר ויקרתו, ומשם לצמוח. אני, תראה, אתה כבר מדבר איתי גלוי, אז אני אספר לך. אני התחתנתי עם אלמנתו של רועי קליין. כל יום הזיכרון בבית, האישה ושני הילדים, רואים את הסרטים עליו. אני יושב ובוכה, ולא מרגיש ראוי למשפחה שאני התחתנתי איתה. אבל אחרי שאני מרגיש את הרגשות האלה, אני שואל את עצמי, איך אפשר להיות ראוי למה שהם עשו עבורנו? ואז אני קם, מתמלא אוויר מחדש, ומעמיד את הדורות הבאים שילכו לאור. הרב יגאל לוינשטיין. אפשר להגיד משהו, אומרים, החטא שחטאנו על זלזול הורים ומורים. ומורה הוא באמת כמו הורה. ואם יש אב שכול, יש היום מונח שאני רוצה להכניס, ישיבה שכול. ישיבה שכול. ואותו כבוד שהעם נותן לאב שכול, צריכים גם לתת לישיבה שלך. זהו. הרב יגאל, תודה שבאת, ומי ייתן שנשמע רק בשורות טובות, ושקדוש ברוך הוא ישמור על הלוחמים שלנו, וגם הם ישמרו על עצמם, יעזרו לקדוש ברוך הוא. וכאילו, ונחזק ונתחזק, אין לנו ברירה. אין לנו ברירה, נכון? אין לנו ברירה. תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה.